האיש הרע בסולטן האחרון, סדרה פופולרית שיצאה השנה בטורקיה, הוא לא אחר מאשר הרצל. זה הקונגרס הציוני הראשון, וזה הרצל. Yakında tüm insanlık Yehova'nın seçtiği biz Yahudilere hizmet ettiği sürece yaşayacak. זו העוזרת הדמיונית של הרצל, שרה. היא דוחקת בהרצל להציג את הסמל שהמציא. Evet Erzal, bu devletin bayrağı nerede? הרצל מציג את הסמל שהמציא, ושרה מתקנת. Nil ve Fırat nerede? Nil ve Fırat'ı da isteriz. ואז קוראת לו להוסיף לדגל שני פסים, שיבטאו את השאיפות הטריטוריאליות של הציונות. מהנילוס ועד החידקל. מה אחת מסדרות הטלוויזיה הפופולריות בטורקיה רוצה מהרצל? ובכלל, מהיהודים, שיעור היסטוריה קצר. כבר יותר מ100 שנה שטורקיה נמצאת במאבק גדול בין כוחות אימפריאליסטים ודתיים לבין כוחות לאומיים וחילוניים. בתחילת המאה ה-20 הדיחו הטורקים הצעירים, קבוצה של סטודנטים ואנשי צבא, את הסולטן עבדול חמיד השני, ובכך בישרו את קיצה של האימפריה העות'מאנית המפוארת, ששלטה באזור יותר מ-600 שנה. במקומה של האימפריה נוסדה המדינה החילונית הטורקית, בראשותו של קצין צעיר, אטאטורק, שנחשב להביא טורקיה המודרנית. אטאטורק עקר בנחישות כל סממן דתי מהמרחב הציבורי, מהתרבוש ועד החיג'אב. במשך כ-80 שנה פעלה טורקיה כמדינה חילונית לכל דבר, אבל ב-15 השנים האחרונות שולט בה רג'יפ טאיפ ארדואן. ארדואן נגס במאפיינים הרפובליקניים של המדינה הטורקית, החזיר סממנים אסלאמיים למרחב הציבורי, ושואף להחזיר את טורקיה לימיה כמעצמה אזורית. עבור ארדואן, עבדול חמיד, הסולטן האחרון, הוא סמל לטורקיה הישנה והטובה. איך הסולטן האחרון ואיתו האימפריה העות'מאנית כולה נפלו? התשובה של הסדרה, בגידה. Vakit gelmiştir. שמתם לב מה האות למרד? את הבגידה מתכנן הרצל, ששולח את המטבע באמצעות כומר קתולי. השניים הם חוליה בשרשרת של קושרי קשר, נוצרים, פעילים סוציאליסטים, חילונים ליברליים ומעצמות זרות. למה זה קשור לימינו? ארדואן חושב שיש מזימה עולמית להפיל אותו, כמו שהוא פעל, עבדול חמיד. זה הרעיון שהוא נתן בנוגע לסדרה החדשה. Şu anda da bakıyoruz dünyada aynı oyunlar oynanıyor. Batı'nın şu anda bize yaptıkları aynı oyun. Zaman değişmiş o kadar. Bir de aktörler değişiyor. זה לא הרומן הראשון של ארדואן עם תיאוריות אנטישמיות. בשנות ה-70, בהיותו מנהיג הנוער של המפלגה האסלאמיסטית, הוא ביים מחזה בשם בונה חופשי קומוניסט יהודי, שתיאר כיצד התרבות האירופאית והיהודים משחיתים את המוסלמי הטוב. בשיא המחזה, דמות אדוקה מדקלמת את המסר, כל המשטרים הרעים הם המצאות יהודיות. הסולטן האחרון היא לא הדרמה הטורקית הראשונה שבה ישראל והיהודים מככבים בתיאוריות קשר אנטישמיות. קדמו לה למשל עמק הזאבים ב-2011 ופרידה ב-2009. אלא שהפעם האנטישמיות הקלאסית משתלבת במגמה הלאומנית הבדלנית של ארדואן ומוצגת באיכות קולנועית הוליוודית. הסדרה החדשה שמשודרת בערוץ הממשלתי TRT משקפת את תפיסותיו של השלטון הנוכחי באנקרה. ממשלות זרות, מיעוטים דתיים ובעיקר הלובי היהודי ציוני חותרים תחת המעצמה הטורקית והשליט שלה.